חדר אוכל? מה? חדר אוכל או אורוות? איפה אנחנו נמצאים בעצם? זה אכסניה, לא? זה אכסניה, אמת, זה אכסניה, ומה אנחנו רואים כאן? שקטות, שקטות של בהמות. ואמרנו, המנזר הזה, הייחודיות שלו בין היתר, שהוא ממש יושב על הכביש הראשי שמוביל מירושלים לדרך המלך למעברות הירדן. התנועת הצליינות, מי שחושב שהתנועה הייתה מיפו לירושלים, אז הוא די טועה. הדרך עברה בעצם בעבר הירדן, דרך המלך, ועיקר הצליינות מגיעה מעבר הירדן לכיוון ירושלים, ולא ההפך. כן, כן, כן. ואז זה מסתבר עם אלמרטס, מה שאמרתי לכם, שיש שם כזאת כמות של... כן, זה בטח, נייס. מאיפה הם באו, הצליינים? הצליינים מגיעים מסוריה, מאזור סוריה, וקפדוקיה, אנטיוכיה, סוריה, ודרך המלך ארץ ישראל, מעברות הירדן, ועולים לירושלים. את יודעת איזה מסוכן זה להסתובב בים בימינו עם סירה שבקושי מחזיקה את עצמה? בהחלט, הדרך הראשית היא דווקא ממזרח ולא ממערב, ומרטיריוס בוחר את המקום הזה, ותשימו לב שהוא ממקם את האכסניה. האכסניה, מה היא עושה בעצם? למה היא נועדה? היא נועדה בעצם לקלוט את עולי הרגל. מצד אחד עולי הרגל גם משלמים על הטיפול בהם, על המקום, על הלינה, על השינה. מצד שני, הוא מאוד מקפיד, תשימו לב שיש הפרדה מוחלטת בין האכסניה שלו לבין המנזר. המנזר נמצא, האכסניה נמצאת ממש מחוץ לכותלי המנזר. לאכסניה עצמה יש קפלה משל עצמה, הצליינים אינם נכנסים לתוך המנזר, אינם מתערבבים בעצם עם הנזירים, אלא יש להם את הקפלות שלהם, את חדרי המגורים, חדרי השינה, חדרי הטיפול. מורוות לסוסים, לא סוסים, חמורים ופרדות בעיקר. סוסים זה רק היו המיליונרים. ובהחלט אתם יכולים לראות באמת את השימוש בעצם בין חיי החוץ לחיי הפנים, שתכף נראה אותם בתוך המנזר. ויחסי הגומלים בין אותם צליינים שהיו מגיעים והגיעו בהמוניהם, כי מראשית המאה הרביעית, בעצם אחרי המסע, אחרי המסע של אלנה וגילוי, בעצם התפתחה כל התנועה הזאת, כל תנועת הצליינות לחיפוש השרידים, לחיפוש המקומות, לחיפוש המקומות הקדושים. והתנועה הזאת היא בהחלט במאה הרביעית והחמישית, היא תנועה ערה ביותר. לא סתם עשו.